חזק בשלטון במדינה הזאת, שהיה הבן שלו במקרה, והוא היה זה שמארגן את ה... אז סמינר יוצא מן הכלל, הכל טוב, נחמד וזה. היום האחרון, הוא אומר לנו, השר הנוער, הוא אומר, חבר'ה, יש לי הפתעה בשבילכם. הפתעה בשבילכם, על הכיף. טוב, עושים לנו את הפרידה, השתייה וזה וזה וזה. אנחנו יוצאים אחר כך עם המכונית, הוא מוביל אותנו, מכניס אותנו למקום, אני מספר לכם כבר את הסוף, בית זונות. לא שלא היה מסודר, היה מאוד מסודר, פשוט עם נערות עובדות. השר הזה היה שם, הסנטור ההוא, ראש העיר וכן הלאה. אנחנו, דני ואני, שני קיבוצניקים, לא יודעים מי החיים שלנו, מה עושים שם? מה עושים? אני מסתכל ימינה, שמאלה, הבחורות עומדות שם, אנשים עומדים. אני מתחיל ללכת, אז יוצאת איזו בחורה ככה מצוידת היטב, היא יוצרת אותי באמצע ואומר לי, מה תרצה? היא התכוונה אולי למשהו אחר, אני התבלבלתי, גמגמתי, אולי כוס תה. דני מסתכל עליי ואומר לי, תגיד, אתה לא שם לב שאתה עושה בושות פה? נו, מה אתה תרצה? אני שואל אותו, דיאט קוקו. חזרנו כלעומת שבאו, לא עשינו שם טוב. הייתה תקופה עם הרבה מאוד סיפורים, עם הרבה נסיעות, עם דברים שהיינו צריכים לעשות, והיו דברים מעניינים. ויותר מאוחר הסרתי את המקצוע שלי ונכנסתי לייעוץ ולטיפול באנשים, והרגשה מאוד טובה ותחושה מאוד טובה, והפעילות הזאת היא נמשכת, וזאת אומר ג'ון לנון, אני מצטט מהזיכרון, שהחיים הם הדבר הזה שקורה בזמן שאנחנו מחכים שיתרחשו דברים גדולים. אבל אלה החיים, אלה החיים. אם אתם זוכרים, מדאם בובארי, היא נשואה לרופא כפרי, משועממת, מסכנה, אין לה מה לעשות, אז יש לה מאהב. והיות והם נמצאים בכפר קטן ואין להם איפה להיפגש, אז הם שוכרים קרקרה ומסתובבים עם החלונות מוגפים בעיירה, והם מתנים אהבים שם בתוך הקרקרה, והכפר מסתכל, אנשים מסתכלים עליהם וכן הלאה. לי יש תחושה שבחיים שלי אני הייתי בתוך הקרקרה, לא הייתי צופה. עשיתי דברים שאני בחלקם מתבייש, ברוב מתגאה. הייתי פעיל, עשיתי דברים, והרבה פעמים אני חשבתי מה יהיה כתוב, כי עוד מעט זה מאוד אקטואלי, עם הבריאות הקלוקלת שלי, זה מאוד אקטואלי מה יהיה כתוב על המצבה שלי. אז אמרתי, אולי יהיה כתוב, עשיתי כמיטב יכולתי, וזה הרבה. לא היכולת הרבה, אלא הניסיון. זהו, חברים, פה אנחנו בעצם ניפול איש על צבא רעהו וניפרד, יש לנו כנס עוד 60 שנה, כי אנחנו מתחילים עכשיו את התקופה השנייה, וצריכים מרד וצריכים כוח וצריך הרבה. באמת, יחיל, לקחת לי את המשפט, באמת השיר לא תם, הוא רק מתחיל. יש לנו הרבה מה לעשות ביחד, וזה כל הכיף. אני מודה לכם מעומק הלב על זה שבאתם, על זה שהשתתפתם איתי, על זה שפרגנתם. שמתם לב שאין בעברית מילה לפרגון. אין בעברית מילה לפרגון, פרגון בא מיידיש. אין מילה לטקט ואין מילה לפרגון. אני מאוד מעריך שבאתם, שהייתם, ששמחתם, והיה מאוד נעים, ותודה רבה, וניפגש בשמחה. תודה, אנחנו לקרוא יהודית, יש עוגה, יום הולדת.